כאן לכל צופי יוטיוב והערוץ שלי. היום אני אראה לכם כיצד לעשות את הפעולה הבאה. לעשות ככה על נעילה של אנדרואיד כמו במכשירי סמסונג. דבר ראשון, אתם צריכים להוריד את האפליקציה. יש נעילת אנדרואיד באזור שבאייפון ויש כל מיני לא חייבים בסורס. כאשר יש לכם את האפליקציה, אתם יורדים ובאמת אתם מחפשים אנדרואיד לוקקסטי, או אולי אתם מבינים ונתחיל. תעשו אמבר שיהיה פעילה. אני צריך לעשות את הכל הישן. פה לכם Draft a New Button, לצייר את הכל החדש. אני מזכיר לכם שאפשר גם לעשות שזה יהיה Android Lockx2, Prodis, Hayum God, Pacman Space ו-Save. רואים לי גם עושה בקלום רגיל, נעשה הכל הישן וקוד חדש. ובו אתם מבקשים וזה עושה לכם הזרה. זה עדיין נשמע. אתם רואים פה לערוך. אתם יכולים לעשות שיהיה שאתם מכבים. תראו את זה. אם זה גם קוד גישה מספרים ואותיות, עד אחרי איך שאתם מקישים את ה-Android Lockx2 זה הופיע הקוד. אז יכולים לעשות Tap to Open, שאיך שאתם לוחצים על כפתור אז זה נפתח לכם. אתם יכולים לעשות שאתם לוחצים כתוב לחץ או Slide to Open. כרגיל להחליק, להקיש קוד, לפתוח וזהו. כמה עוד נראה שמתי לעזור לכם, תהנו.